בעולם אידיאלי, העסק שלכם היה מתנהל מעצמו. המזכירה שלכם הייתה עונה לכל שיחה מלקוח. היא הייתה מבררת עבורכם את הצרכים שלו, שואלת כיצד נחשף לעסק שלכם. בעולם אידיאלי, השיחה כמובן מתועדת במדויק למעקב שלכם. כך שבקלות הייתם יכולים לדעת האם חזרו בזמן ללקוח שלכם או שיצאו להפסקת קפה. בעולם אידיאלי לא היה לכם בלגן על השולחן. ביפר גאה להציג שירות טלפון פלוס, עולם אידיאלי עם פתרונות לבעלי עסקים. שירות מענה אנושי בשם העסק. נציג ביפר יענה ללקוחות שלכם עם תסריט שיחה מוכן מראש. מהיום יהיה קל להשיג אתכם. באמצעות תוכנה מתקדמת לניהול לידים, תוכלו לנהל את הלידים שלכם ולהתעדכן בסטטוס ברור על כל לקוח. מהיום כל שיחה עם כל לקוח תוקלט לבקרת השירות. עם טלפרונט פלוס תוכלו לדעת כיצד הגיע אליכם כל לקוח, ואיזה פרסום באמת עושה את העבודה עבור העסק שלכם. שירות טלפרונט פלוס של ביפר והעסק שלכם בשליטה. לפרטים נוספים התקשרו כוכבית 6160.